אפשר להישאר אהב. צריך לקום להתעורר, ללכת אל מקום אחר אהב. לקחת את הזיכרונות, זה לא הרבה, שתי מזוודות חלום אחד ארוך ארוך, שתי מגבות ושתי תקוות ללכת כי כולם הולכים. מה זה בעצם משנה, ממה בעצם בורחים? ללכת כי כולם הולכים. מה זה בעצם משנה, ממה בעצם בורחים? אני רץ, אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע, כל מה שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. ויש אצלך אור, למה לי לעצור? אני רץ. שמעת, אבל בבית ספר חינוך מיוחד יש שם ילדים מפגרים, ממש מפגרים ומנגולוידים. סליחה? תקשיבי, סליחה שאני מפריעה לך, אבל לא אומרים ילדים מיוחדים. ומנגולוידים אומרים לך ילדים תסמון דאון. אני חייב להספיק כל עוד שאני מניע, כל מה שאני מזיע וזה לא מפריע, הוא ממסטל אותי. ויש אצלך אור, אני בטח עוד אחזור. אני יודע, אני זז וזה פוגע, בלב שלי יש חור שאי אפשר לסגור, ואני רץ, אני רץ. אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע, כל מה שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. ויש אצלך